תודה רבה רבי יונתן, זה היום עשה השם, נגיד לנו לשמחה בו, ללג בעומר, אומרים חז"ל, אגרא דבהילולא מילה, כוונה השכר של ההילולה של הצדיק, זה לדבר בשפחו. כעת צופים יקרים, אני אדליק ביחד איתכם 19 נרות לצדיקים, כמו שמביא רבי אליהו מני, שזה על פי הקבלה הסדר הזה, תדליקו איתי ביחד, לאחר מכן נגיד שבח בשפחו של רבי שמעון בר יוחאי, ונבקש בזכותו, בזכות הצדיקים. הנר הראשון שאנחנו מדליקים למעשה, הוא לאדם הראשון, ואנחנו אומרים, זכות נר זה לזכות אדם הראשון. נר השני שאנחנו מדליקים לזכות אברהם אבינו, הנר השלישי שאנחנו מדליקים הוא לזכות יצחק אבינו, בסייעתא דשמיא, אתם מדליקים איתי ביחד. הנר הרביעי שאנחנו מדליקים לזכות יעקב אבינו, הנר החמישי לזכות רחל אמנו, ממא רחל. אז הנר הבא שאנחנו מדליקים לזכות רבי שמעון בר יוחאי, שזה יום ההילולה שלו, היום השמח, יום של מיתוק הדינים, יום שרבי שמעון בר יוחאי רוצה שנשמח בו ביום הזה. הנר השביעי לזכות רבי אלעזר בנו של רבי שמעון בר יוחאי, בסייעתא דשמיא. זה הנר הזה שאנחנו מדליקים כרגע. הנר הבא שאנחנו מדליקים זה לזכות רבי עקיבא בן יוסף, שהיה רבו של רבי שמעון בר יוחאי. והנר הבא למעשה הוא לזכות רבי מאיר בעל הנס, שיום ההילולה שלו גם היה השבוע בתחילת השבוע. רבי מאיר בעל הנס, אלאה דמאיר ענני, אלאה דמאיר ענני. הנר הבא לזכות רבי יהודה, רבי יהודה מהחמישה תלמידים של רבן יוחנן בן זכאי. הנר לאחר מכן זה לזכות רבי אלעזר בן שמוע. תאמרו, זכות נר זה לזכות רבי אלעזר בן שמוע. הנר לאחר מכן לזכות רבי יוסה, שהיה גם מהתנאים של תלמידיו של רבן יוחנן בן זכאי. הנר הבא הוא לזכות רבי נחמיה, בסייעתא דשמיא, גם מהחמישה תלמידים, שמהם נפצה התורה לאחר מכן. הנר הבא הוא לזכות רבן יוחנן בן זכאי, שהיה נשיא ישראל, ואתם אומרים איתי ביחד את השמות של התנאים. הנר הבא הוא לזכות רבי אליעזר הגדול, שנקרא רבי אליעזר בן אורקונוס. הנר הבא הוא לזכות רבי יהושע בן חנניה, שעליו נאמר אשרי יולדתו, אשרי אמו שילדה אותו. הנר הבא שאנחנו מדליקים אחר רבי יוסי הכהן, זה הנר הבא, אתם רואים לזכות רבי יוסי הכהן. הנר לאחר מכן לזכות רבי שמעון בן נתנאל, והנר האחרון לזכות רבי משה איסרלי, שנקרא הרמה, שיום פטירתו חל ביום הזה. וכעת אני אספר לכם את המעשה על רבי שמעון בר יוחאי, סיפור המעשה שמובא במסכת שבת דף למד ג' בעמוד השני. רבי שמעון בר יוחאי, כשהגיע לטבריה אחר שרחץ מהמרחצאות, אמר נתקן משהו לבני העיר. שאל אותם, יש לכם איזה דבר שצריך לתקן? אמרו לו, תעשה איתנו חסד גדול, אם תוכל לתאר את השוק הזה. למה? הכהנים צריכים לעשות עיקוף גדול, משום שהם חוששים שיש פה קברים במקום הזה. שאל אותם רבי שמעון בר יוחאי, יש מישהו שיכול להעיד אם היה פה פעם בית גברות? אמרו, יש זקן אחד. הביאו את אותו זקן, אמר, אני יכול להעיד שרבן יוחנן בן זכאי, שהיה כהן, שתל פה תורמוסין של תרומה. תורמוסין של תרומה, שזה אכילת קודש, לא שותלים בבית קברות. אמר, טוב הדבר. מה עשה רבי שמעון בר יוחאי? לקח קש של תרומה, של שיבולין של תורמוסין, והתחיל לקצוץ. הלך ממקום למקום באותו שוק, והתחיל לקצוץ. איפה שהיה קבר, היה צף למעלה, ועם יד היה מסמן אותו בגיר. ואז הידע הכהן לא להגיע בארבע עמות שלו. ואז הלך ממקום למקום, ותיאר את כל השוק הזה. באותה עת, היה שם איזה קוטי אחד שלא יכל לסבול איזה כבוד עושים לחכם היהודי. מה עשה באותו לילה הקוטי הזה, הגוי הזה? לקח מת מבית הקברות והתמין אותו באותו שוק. למחרת השר רעש גדול אמר, אתם אומרים שהחכם שלכם רבי שמעון בר יוחאי תיאר את כל השוק הזה, אני אראה לכם שיש פה מת. אמרו לו, תראה לנו, גם רבי שמעון הגיע לשם. מה עשה? הראה להם את אותו מקום, מצאו שם מת. מיד רבי שמעון בר יוחאי ראה ברוח הקודש מה עשה הקוטי הזה. עמד שם, הוא לא יודע מי מתעסק. עמד שם רבי שמעון בר יוחאי ואמר, אני עכשיו גוזר שהעליון ירד והתחתון יעלה. מיד אותו קוטי נמשך לתוך האדמה, מת באותו רגע במקום. והמת הזה שהיה למטה קם לתחיית המתים. והיה שמחה גדולה. בגלל שהיה צער גדול לאותו מת, אמר רבי שמעון בר יוחאי לאותו מת שקם לחיים, אני עושה אצלך את השבת.
וכך היה, ועשה אצלו את השבת, והייתה שמחה גדולה. זה שהבן איש חי כשהגיע למירון והשתתח שם, הוא תיקן את הפיוט הזה, ואמרתם כל אחי רבי שמעון בר יוחאי, אז שם נאמר באחד החרוזים, ותיאר את העיר טבריה, אדוננו בר יוחאי, זה המעשה הזה. כעת אנחנו נבקש בבית, כל אחד יגיד, בזכות רבי שמעון בר יוחאי, והצדיקים שהדלקנו את הנרות, כל אחד כעת יבקש את משאלות ליבו מהקדוש ברוך הוא בזכות הצדיקים, ונאחל שמשאלות ליבכם תתגשנה לטובה. כעת נבקש את בקשתנו. בהצלחה.